שם עליו קרינה וגם מיונז וקטשופ וביחד זה יוצא אלף ההיא שישי יושבים אצלי ומתבטלים ושום דבר לא זז אולי משחק קטן של בוקר מחלקים את הקלפים, מכינים ומעשנים המפסידים ומשחקים פה רבולושן סופי הראש מלא בשיגונות מביט מבעד חלונות של כל מיני בנות שרגילות לקרוא לסטוקר פוליטיקה עם תובנות, פתרונות מול חסרונות ברקע שידורים חוזרים של טקסס רנג'ר ווקר הברז לא עובד יש רק בקבוק ישן של טמפו אוכל מקולקל ועטיפות זרוקות של קרמבו כולם רעבים ואף אחד לא מבשל פה בחור מוזר שאף אחד לא מכיר תמיד ישן פה קונוטציה של נוסטלגיה למה שלא תגיד מאמן סקטמן שוקוביס ונוגה קיד החיים פשוטים והם ריקים מכל תוכן מזל שיש בווירודים ההדורה מוגבלת אחי איפה אתם עושים? מתחת לבינה שלך כבר שעה, נו? נשארנו את לוקה שאתה מה לוקה אתה מכניע את זה אחי? זה לא תקף מה? ראשונה גיי